אלכסונים. אלכסונים, אנחנו יכולים לעשות את זה עם הגומייה, תרגיל מאוד נחמד, עובד גם על אלכסוני הבטן וגם על זוקפי הגב, בצורה, בכפיפה צידית, מה שהם לא עושים בדרך כלל. לכן, מה שאני אעשה, אני אקח את הרגל של הספה, אני אכניס את זה מתחת לרגל, ואני לוקח את זה, רגע, זהו, יופי, כן? לא. הנה, שניהם שווים, פחות או יותר, העמידה תהיה במקביל, מתח גבוה, שם המשחק הוא מתח גבוה, אוקיי? ובעצם אני עובד על האלכסון הנגדי, אוקיי? בעצם זה לא מדויק, כי פה אני עובד על האקסטרנל, פה אני עובד על האינטרנל, אוקיי? מה שאני עושה, אני מנסה לכופף רק את עמוד השדרה. לכן אני יוריד טיפה בכפיפה את האגן למטה, וזה מה שאני אעשה. תסתכלו. זו תנועה קטנה, אחת, בדיוק. ישר מרגישים פה את העבודה, ישר, אי אפשר לפספס את זה. אם תהיה עם מדרגה קצת יותר גבוהה, אפילו יהיה יותר נוח, כי הכוח יבוא יותר מלמטה. ככל שאני אהיה פה, בעצם יהיה לי עבודה יותר ממוקדת על האלכסונים, ופחות אני אצטרך להתמודד עם דברים נוספים, כי הוקטור פה, הקו הישר, נותן לי עבודה גם עם שרירים קצת שונים. אוקיי? לכן מדרגה, ושזה יבוא מלמטה, טוב יותר. Okay. אז זה מה שאני רוצה. מפה, כפיפה, וההקפדה היא שרק עמוד השדרה זז. אחת, שתיים, מה אפשר להרגיש פה את העבודה, בסדר? זהו. אז זה תרגיל לבטן, לאלכסונים. זהו, תרגיל לאלכסונים.